שלום אנשים מהקורא כאן או מערוץ מולטיקראפט, וזה הפרק השני של סדרת הרדסטון שלי, והיום יש לנו טרמפולינה, כן תאמינו לו, טרמפולינה מרדסטון. אז אני מדורך עליה, טוב, ואני רק קופץ, זו מקפצת גבוה, כן, לא משנה. טוב, אז צריך בשביל זה רק 3 דברים, שזה קומנד בלוק, רדסטון קומפרטור, זה איך לא קוראים לזה, פשוט קשה להגיד את זה אז אני לא אומר את זה, והופר. אז ניקח הופר, את הדבר הזה, וקומנד בלוק אין באינבנטוריה, פשוט עושים סלאש, מונסטר 1, 3, 7, זה ה-ID של הקומנד בלוק, ואני אקח 2, 1, לא משנה. צריך מההופר 2, מהקומפרטור הזה 1 וקומנד בלוק 1, אוקיי. אז בואו נבנה את זה, נעשה היום. אוקיי. אז בשביל זה אנחנו צריכים האב סלאב, לא משנה איזה, עדיף לקחת 2 שיהיה יפה. אני אקח סנדסטון ועץ, בסדר. וניקח גם מדרגות. ניקח מדרגות מקאבלסטון. אוקיי. אז דבר שאנחנו רוצים לעשות, לשים קומנד בלוק, ועליו לשים את המשטח, אז אתם רואים, כמו שעשיתי, במשטח, את זה אנחנו רוצים לשים עליו. אבל אי אפשר לשים ככה, אנחנו פשוט לוחצים שיפט ושמים, אוקיי? צריך לעשות שזה יהיה ככה, הקומנד בלוק יהיה, צריך ככה שיהיה 4/3, והקומנד בלוק יהיה, שמה-4, כאילו ב3 הוא יהיה באמצע, ונעשה עוד 1/3, שמהצד של 3 אתם תראו אותו באמצע, ומהצד של 4 אתם תראו אותו באחד הצדדים, אבל בצד כאילו אחד לפני האחרון, אוקיי? אחרי זה שמים את הרדסטון קומפרטור הזה, לא משנה, לא משנה. אני כבר אמציא לזה שם. ואחרי זה שמים את המסגרת. אופס. משהו, לגים, לא יודע למה. מנסים את זה פה. ועכשיו גם פה. ופה ופה. ופה ופה. אוקיי, אז יש לנו את המסגרת. עכשיו הולכים לקומנד בלוק. אז צריך לשים פה בלוק, לא משנה, אני אקח סתם את המדרגות עכשיו. ולשים עליו הופר שיהיה לכיוון של המדרגות. אחרי זה מורידים את המדרגות, לוחצים שיפט ושמים על ההופר הזה עוד הופר שהם יתחברו פה. עכשיו על הקומנד בלוק. וגם שאני יכול לפתוח אותו, נו. אוקיי, אתם צריכים לכתוב לו את זה. זה כאילו אפקט שזה ג'אמפ בוסט, ID זה 8, זה מביא לשנייה. אוקיי, וזה מגיע לגובה של 7 בלוקים. פשוט תעתיקו את זה, אני אכתוב את זה בסקריפט. אוקיי? עכשיו פשוט שמים, ההופר זה בשביל טיימר, פשוט שמים הופר, תראו אם זה פועל כמו טיימר. ואם אני עומד על זה, אתם רואים? פשוט מקפיץ אותי. עכשיו נשים את המדרגות שיראה יפה. ככה, ככה וככה. ככה וככה וככה. אתם יכולים לעשות איזה טיימר שאתם רוצים. אני עשיתי טיימר עם ההופרים כדי שלא יתפוס הרבה מקום. הוא גם די טוב. לא די, טוב מאוד. אז אני אשתמש בטיימר עם ההופרים. אוקיי. שים פה. אופס. איך אני שם? אוי ובוי. אוקיי, זה היה לאג. אוקיי, אז יש לנו טרמפולינה, בוא נקפוץ. וואו, יש לי כל כך הרבה לאגים. יש פה קריפר. אני לא הגעתי לזה. ולקפוץ. רואים זה מגניב. דקה, בוא נראה. נשים את זה שיותר נוח. ברור. עכשיו אין בכלל לאגים. אוקיי, עדיין יש לאגים. למה אין לי מושג? בוא ננסה לעשות את זה אותם. יש לי הרבה לאגים. וואו, זה לאגים. טוב, עכשיו יש הרבה פחות לאגים. אוקיי.
טוב, עכשיו אני אראה לכם מה שרציתי להראות לכם, זה איך להכין פח אשפה, זה פח זבל, בלי לבה, אוקיי. זה פשוט צריך רק תיבה, והופר. פשוט יורדים 1, 2, 3, אם אני לא טועה, 1, 2, 3, שמים תיבה, הופרים. עכשיו מה לא הופרים, שמים תיבות, כן, לא מקשבה, הופרים, הופר, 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 פשוט ניקח סנדסטון, נכסה את זה, וואי, אמרת פעם יש לי לאגים, יש לי מתקפת לאגים, וואי, זה מוזר כי זה אף פעם לא קרה לי. זהו, עכשיו תראו נגיד אם אני אזרוק לפה דברים, ביי, ביי, והנה זה כאילו כמו סלעים מחזור מחשב, אם נגיד אתם זרקתם משהו ואתם רוצים אותו בחזרה, אתם פשוט, מה עושים לי פה? פשוט יורדים לי פה, עד התיבה האחרונה, וכל דברים נמצאים בתיבה האחרונה, אתם רואים? ובגלל זה שמתי גם מוטיבה שאם ייגמר פה המקום הזה, אז גם פה יהיה מקום. אוקיי, אפשר לעשות את זה כמה שרוצים, בואו נעשה את זה יותר עמוק. בואו נעשה את זה הרבה. נראה נגיד 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו נראה גם פה. אוקיי, עושים תיבה, תיבה, הופר, הופר, תיבה, תיבה, הופר, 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 תיבה, תיבה, הופר, הופר. אוקיי, לא יצא טוב, אבל זה עדיין יכול להיות טוב. זה רק הרבה יותר תיבות. אתם רואים איך נשים פה הופר והופר, ונגיד ניקח סטאקים שלמים של מלא דברים. ניקח כזה, ואחד כזה, ואחד כזה, אחד כזה, ואחד כזה. אוקיי, עכשיו נזרוק אותם. בואו נביא גם להופר הזה, בשביל שלא יתפסמן למקום. אוי, ולמה זה רק לידי פה? כאן אני מסתכל שם, איזה יפה. וזה לפה, אתם רואים, זה עדיין מוריד אותם. פה זה מעביר את זה מהר. בתיבה האחרונה אתם תוכלו לראות. בתיבה האחרונה. אוקיי. הוא מתחיל למלא, יש בה כבר סטאק. 2 סטאקים. אז ככה בונים את זה, ויש לנו טרמפולינה, פח. טוב, אז זה היה הפרק היום, יאללה ביי.